טוב, אז החלטנו לבצע הזמנת מק דרייב עם בלוני אליום. אני מאמין שזה הולך להיות מגניב, לא מתן? אז בוקר טוב חברים, כאן שר קליזו, וקודם כל אני רוצה לאחל יום קסום לכולם. יום מלא באנרגיות ווייב חיובי. היום אתה הולך לעשות סטנדאפ בגון. אתה מתרגש לקראת היום? וואלה, אני מתרגש רצח אחי. כי וואלה זה... אני עשיתי את הפפה שקרן! אני הסברתי לך את הקונספט של הבמה הזאת, תסביר אותו. שזה 20 ומשהו סטנדאפיסטים. הקהל מקבל 3 כרטיסים אדומים גדולים כאלה, כמו דפי A4. סטנדאפיסט עולה, הוא מקבל 2 כרטיסים אדומים, הוא עף מהבמה. המטרה לשרוד 5 דקות בעצם. והמטרה זה 5 דקות לשרוד, אם שרדת 5 דקות, אתה עולה לגמר. והזוכה מקבל צ'ק מכובד מאוד של 200 שקלים. הקונספט הזה הזוי לגמרי. אני לא זוכר את 5 דקות כי הם לא מכירים אותי. מוכנה היום לגונג לראות איך מעיפים את מתן מהבמה ומשפילים אותו? אוי, אנחנו נעשה את זה. יואו, בוא נראה לו כרטיס. בוא נראה לו כרטיס. מה נזכר איתך? תגידו לי, מה נראה לכם? איזה חמודים, הם קנו זוגות תאומים. או, כמה חמוד. איפה קניתם? ברשת חסרי עמוד שדרה? אתה יודע מה שלב המסר? תמונה כזאת של רגליים. כן, ואלה, ארבין. צוחק, אבל זה מה שאמרתי לא מעלה תמונה כזאת, אנחנו נעלה תמונה כזאת. לא מעלה. אני רוצה אחד עמוד שדרה בבקשה. איפה עמוד שדרה שלי, אתה יודע? רוני מחביא דברים במקרר. יש שם גלידות, בן אנד ג'רי. סקופ בלעדי. הכנתי היום סלט בבוקר וגיליתי את הסטש של המילקי קצפת שלה. היא עושה לי, בוא נתנה מילקי וים חסה שנחביא אותו. בגלל יש הרבה חסה? היא שמה את כל הדברים הכי לא מגרים כדי שלא תחפור בהם. היא שמה את הצנונית ואת החסה. אני לא מתקרב למגירה הזאת, מתחת הכל מילקי. כל השקית של השווית הירוקה? אין שם שווית ירוקה. לא מתחתיה בפנים. אין שם שווית ירוקה. ליום יום, מזל טוב רוני. סתם, זה שוקולד. רוני, זה מכוער פיצוצים, הנה עכשיו הוא הלך, לא נעים לי, אבל כפר עלייך, זה נראה כמו שטיח שסבתא שם על הקירות, זה אפילו לא שטיח לרצפה. הוא שואל אותי, אחי, איך זה? ולא נעים, מסתכל בעיניים, נגיד לו, וואלה יפה, כי זה לא יפה, זה מכוער פיצוצים. את בחרת החולצה? הוא. ומה את אמרת? יש לה קטע. את ממש אהבתי? כן, רוני. לא הייתי קונה לו את זה מתחנה. את רואה? איך רוני? תגידו לו, יפה, וזהו, אתה לא צריך לפתוח על זה דיון. איזה צבע? נובח. חתול כחול. צהריו. אתם ג'ינס שאתם נדמה לי? כן. למה? לא יודע. יצאנו לשאול. מתן! אתה יודע שגל ישן עם זה? כן, מה זה המכנסון הזה? אחי, בגלל זה קשיח זה. למה זה קשיח? למה זה נוח לו? כי הוא אשכנזי ואין להם לב. אנחנו אנשים עם דם חם. זה לא ברמודה, זה לא בגד ים, זה לא נוח, זה פאקינג ג'ינס. למה זה כזה קצר? בשביל מה אתה רוצה לראות סקסי בלילה? שוב חוצה! גל, זה פשוט כיף להציק לך בבוקר. אנשים עייפים או אנשים רעבים? זה מה שאוהב בחיים האלה. כיף אחר? תן לי כיף, נעשה הדגמה. תשאו חוץ, תתנו לי כבר אחר, אני ממש משתכם. תשאו חוץ, בואו, אתה חזק לי. זה עלה נדפו, אחי. איזה חומה לדחפתי? זוז! אם אני אתאמץ, אני יכול. בוא נזה, איך טוב יש לכם בשירותים, גל, זה לא אמיתי, אני יכול לצאת לפה לדייט. איפה רוני, גל? אני ירושלים, הוא לא אכפת לי. היא היחידה שהגנה ותמכה בך אתמול. בוא נראה את החולצה. בוא תחביא אותה. איפה היא? איפה החולצה? רוצים לעזור לך, זה הכל. אומייגאד! אומייגאד! זה כאילו חולצה שאומרת, היי שלום, אני חדש כאן בבית ספר וממש בא לי לאכול מכות. נעשה ככה, תלבש את החולצה, נשאל את הצופים מה הם חושבים על זה. אם אנחנו רואים שהתגובות חיוביות, אנחנו קונים את אותה חולצה ומסתובבים איתה שבוע שלם. זאת החולצה חברים, כמו שאתם רואים, היא ירוקה. זה גוונים של ירוק בעיקר. כל הגוונים של קי. רוני, פחות או יותר נטרלית. רוני, זה מה שאתה חושב. פשוט עדיין לא ראית את הוולוג, זה הכל. טוב, אז החלטת. שנייה, לי הרבה. טוב, אז החלטנו לבצע הזמנת מק דרייב עם בלוני אליום. אני מאמין שזה הולך להיות מגניב, לא מתן? שיהיה לנו בהצלחה ובואו נתחיל. שלום, איפה מזמינים פה? ב... אני רוצה להזמין בבקשה, מה אנחנו רוצים? 3 מק רויאל. 3 מק רויאל ואחד שיהיה בלי ירקות, בסדר? תודה רבה, יש מצב גם לקבל עוד קצת מפיות. רגע, איך אני לוקח את זה? תודה רבה. עד איזה שעה אתם פתוחים? מה לגבי פיצה? יש לכם פה פיצה? סער קליזו, SAAJRCALIZO, סער קליזו. ביי ביי, יאללה, תצפי, תעשי סאבסקרייב, אוהב אתכם המון, תודה רבה. סליחה ששיגענו אותך. זה בשבילך, שיהיה שבוע טוב.
ואהבה. וזהו להם חברים, אני סיימתי את היום שלי, אני מקווה שנהנתם ואני מקווה שחויכתם. שאלות ענק לנטה לאור, נטה תודה רבה שאת צופה. חברים, אם גם אתם רוצים לקבל שאלות, כל מה שאתם צריכים לעשות זה להירשם כמנוי, להפעיל את הפעמון ולעקוב אחריי גם באינסטגרם, ואנחנו ניפגש בפרק הבא. להפתחי.